אז דידי הררי מטריד מינית, לכאורה. תשמעו, קראתי את הכתבות והעדויות האלה ואני רק רוצה להגיד שזה פשוט מגיל אותי. מגיל אותי לראות איך אנחנו מעתיקים הכל מאמריקה. שם הביאו פרשת פי דידי, פה הביאו ישר פרשת פי דידי הררי. אבל אם כבר להעתיק אז תעשו את זה בסטייל. למה תמיד הכל פה שכונה? שם פי דידי הוא ראפר מצליח, פה הביאו שדרן רדיו בגיל העמידה. פי דידי ארגן מסיבות עם הסלבס הכי גדולים בעולם, שכר בבני אדם, שחט אנשים בעלי השפעה עם וידאו שלהם מפנגרים את ג'סטין ביבר או משהו. פה הררי נשק נשים ללא הסכמה במחסן ציוד של התחנת רדיו ב-102 FM. איכס, בושה. אנחנו צריכים להתבייש בעצמנו שהכל פה עלוב והכל מועתק והכל סוג ד'. ישראל היא כמו אמריקה מאתר תמו. תעתיקו כמו שצריך, זאת תמיד הייתה הבעיה שלנו. מעתיקים מוזיקה, מעתיקים פרשיות, מעתיקים דברים מטומטמים כמו מסיבת מין ילוד. תקשיבו, לאף אחד לא אכפת אם יש לכם בן או בת, בטח לא ברמה של לפנות צהריים ולבוא למסיבה גרועה במרפסת שלכם כדי לאכול עוגה מגעילה בצבע כחול או ורוד שתגיד לנו אם יש לתינוק שלכם בלבל או בלושה. ואפילו מעתיקים את הריבים של המסיבות האלה. למה ורוד מסמן שזאת בת וכחול מסמן שזה בן, ולמה לצבעים יש מגדר בכלל? ובנוסף רבים על זה שלא צריך להגדיר בכלל בן או בת, כי העתקנו גם את העניין הזה שאולי הבת שתיוולד תרצה במשך השנים שיפנו אליה כבן. אני לא בנוי לזה. לפני כמה ימים מתדלקת בתחנת דלק ביקשה ממני שאני אפנה אליה בלשון זכר. אמרתי לה, זה שהסתפרת קצוץ ואת לבושה מוזנח לא אמור לגרום לי לדבר אלייך כגבר על אוטומט. אם את רוצה שאני אפנה אלייך כמו גבר, תשקיעי קצת יותר, תקטיני את החזה או תבלעי איזה כדור שיצמיח לך שפם בר מצווה. עד אז אני לא משתף עם זה פעולה. אבל אם תשאלו אותי, זאת הסיבה למה שונאים אותנו בעולם, כי אנחנו עושים קופי פסט להכל. אנחנו העם הנבחר, נבחרנו להביא טרנדים, לא להיות מושפעים מהם. מתי היהודים היו בשיא שלהם? אתם יודעים? שהבאנו את הטרנד של המונותאיזם, כולם האמינו בהרבה אלים, אל השמש, אל הגשם, אל שלי. בא היהודי הראשון ואמר, יש אלוהים אחד. אמרו לו, מה אתה גנוב? איך אחד שולט בהכל? אמר להם, אני מוכן לחתוך על זה את הם נגנבו, ראו כי טוב, רצו גם. התחלנו למכור זכיינות על זה, מכרנו את המונותאיזם כמו סניפים של קופיקס. אמרנו להם, תעשו נצרות, תעשו אסלאם, תעשו מה שאתם רוצים, אבל תכתבו שהסניף האוריגינל זה של היהודים, דיר בלק. עד היום זה ככה. מתי בפעם האחרונה שוב הפצצנו? באירוויזיון. שברנו את החוקים, שלחנו זמרת ישראלית לבושה כמו יפני שנשנשה 4 יפניות קטנות אחרות, הרזנו למכונת ביטבוקס והבאנו את הגביע. אחרי זה היה לנו פחד שלא נצליח לעשות את זה שוב. אכלנו חרדות כמו שפאר טסי פחד להיות זמר של להיט אחד אחרי דרך השלום, אז התמתנו. שלחנו את קובי מרימי עם השיר אום, ובאמת היה עדיף שהוא היה נשאר בבית למה הוא פגע במקום 23 ומאז לא שמענו ממנו יותר. היום שוב מחפשים לנו נציג לאירוויזיון, כאילו לא למדנו כלום. בואו נשבור את החוקים. אם כולם שולחים בני אדם, אנחנו צריכים לשלוח כלב. בואו נשלח כלב שיעלה על הבמה, יגיע למיקרופון וינבח. ניתן לג'ורדי להפיק את זה, נביא יציאה. עכשיו בטח תגידו לי, אבל כלב יכול לפשל, הוא לא יזכור מה לעשות. יופי, שיפשל, שירוץ לסטנד של המיקרופון ויפמפם אותו, שיחרבן גוש באמצע הפאקינג במה. אנשים היום יחשבו שזאת אמירה, הם יקראו לזה אומנות. זה עולם של מטומטמים, אתם לא מבינים? איזה מישהו הדביק עם סלוטפ בננה לקיר ואנשים קוראים לו אמן. אמרו שזאת אומנות שתיזכר בהיסטוריה האנושית, ומישהו קנה ממנו את הבננה ב$6 מיליון. בננה עם איזולירבן על הקיר, אני אומר לכם. תקשיבו רגע, אתם מבינים שאנחנו מוקפים במטומטמים? אני מרגיש שאני על הטיטניק שטובעת, והרב חובל שאמור להציל אותי זה אורן להב. אין לזה סוף טוב. גם אם תתפסו מקום על סירת הצלה מגומי ותחכו לעזרה, אתם הולכים להידפק, כי גם האנשים שיבואו להציל אתכם זה קובי סוויסה ואימא פלסטיק. אין מנוס, האנושות נדפקה, זה הסיבוב האחרון. אבל אני מרחם הכי הרבה על הנוער של היום. הנוער לא מתנהג היום כמו שצעירים צריכים להתנהג. לפני יומיים אני הולך ברחוב, לפניי 2 תיכוניסטים מדברים. אחד אומר לשני, ראית את הסרט תיקי ביבי? והשני שואל אותו, על מה זה אחי? זה סרט יהודי על ביבי שמתעסק במשפט שלו וברפורמה המשפטית, וזה נאסר להקרנה בארץ, אבל הדליפו את זה בטלגרם. לא האמנתי למה שאני שומע. הם בני 15.5, מה אכפת לכם מהזבל הזה? תתנהגו כמו טינאג'. מה אכפת לכם משרה נתניהו ומה אכפת לכם מהיועמ"שית? כשהיינו בני 15 הבלונדינית היחידה שעניינה אותנו זאת פמלה אנדרסון. בתקופה שלי הסרטים המודלפים שהיו מעניינים אותנו זה סרטים של קים קרדשיאן אוכלת חציל מאחורה בחופשה במקסיקו, ופריס אילטון
יושבת על קישור בסרט שנקרא לילה אחד בפריז. כי מישהו היה לילה אחד בתוך פריס, בפריז, ופריס דאגה לתעד את זה. לא היינו עסוקים איך הפוליטיקאים עובדים עלינו בפנים, היינו עסוקים בלקבל כדורגל קרוע ורטוב בטיל הפנים כששיחקנו סטנגה. מי ראה חדשות בכלל? היינו עסוקים בללמוד איך להרים גלגל עם ה-BMX. לא דיברנו על האם הצבא פועל נכון או לא נכון בעזה. הדבר היחיד שהתעסקנו בו שהיה הכי קרוב לצבא זה לשחק בקאנטר סטרייק עד שהיינו מקבלים תחורים מישיבה ממושכת. גם כשהיינו בפייסבוק לא התעסקנו בפוסטים של פוליטיקה ולא רבנו עם אנשים בתגובות של דפים של חדשות. הפייסבוק היה מקום שמפרסמים בו תמונות עם חברים ורואים סרטונים של חזיר אוכל דייסה עם כפית. אתם בני 15, לכו תראו סרטונים של מר חיה מחלק כסף לאנשים שישרדו לגור שבוע בסופר אושר עד בתוך המקפיא. כוס של הפוליטיקה וכוס של התקשורת שעובדים ביחד כדי לפמפם לנו את זה לברית, כדי שכל מה שנתעסק בו זה בהם ונריב אחד עם השני, למרות שאין לנו מה לעשות בקשר לזה, וגם אם נחליף אותם בקלפי נקבל את אותו החרה רק מכיוון אחר. די, אנשים רבים בארוחות 60, המשפחה שלהם על כן ביבי, לא ביבי, כן בגץ, לא בגץ. איך אני מתגעגע לריבים הרגילים של שישי בתור ילד, שאבא שלי ואמא שלי היו מתווכחים אם הדג של אחראי מחריף או לא חריף. חצי שעה של ויכוח טוב אם הדג חריף או רק פיקנטי. ואז הם היו שואלים אותי, אבי, לך זה חריף? ואני הייתי אומר, אני אוכל עוף. אני לא מתערב בזה, בסדר? לא לוקח צד. אני הולך לחדר שלי. ואז הייתי הולך לחדר שלי, נועל את החדר וצופה בלילה אחד בפריז של פריס הילטון. אל תשפטו אותי, פעם קלטת לוהטת ותמונות עירום זה היה ביג דיל. פעם כל כוכבת ריאליטי ש15 דקות התהילה שלה נגמרו, הייתה טסה לפריז או למקסיקו, מצלמת קלטת לוהטת ומדליפה אותה כדי לקבל עוד הזמנה להשתתף בתוכנית ריאליטי. עכשיו הכל הפוך! היום בחורות קודם כל פותחות אונלי פנס, ואז הולכות לריאליטי כדי לקדם מחירות לתמונות של הבלושה שלהם. פעם היו עושים פרובוקציה עם עירום כדי לקדם עסק. היום עירום הוא העסק. תקופות אחרות. עכשיו אני יודע, עוררתי בכם את יצר הסקרנות. סביר להניח שתלכו לחפש את הסרט של פריס או קים קרדשיאן, אבל אני רק רוצה לבקש מכם משהו. אל תעשו את זה. למה? כי בכל פעם שאתם חונקים את האבז, משפשפים את הצו, מלטפים את האוגר, או מסבנים את השפן שלכם ופולטים, אתם מאבדים מהכוח הגברי שלכם. כשאתם שופכים, אתם שופכים את האנרגיה הזכרית שלכם החוצה, ונשארים אפסים בלי גיוון בחיים. סתם, אני לא מבין לעומק בכל העניין הזה של זרע לבטלה, אז אני לא יכול להזהיר אתכם בתחום הזה. מה שכן, אני יכול להזהיר אתכם לא ללכת לחפש את הסרטים האלה, ודומים להם, שאתם לא ממוגנים עם ה-VPN של סייבר גוסט. עם ה-VPN שלהם תקבלו אנונימיות מוחלטת באינטרנט ותוכלו לגלוש בכל מיני אתרים מפוקפקים מבלי שיתקפו לכם את הלפטופ. יש כמויות של אקרים שרק מחכים שתלחצו על קישורים עם כיתוב כמו חנטל והשלט של ה-yes לצפייה ישירה. מזמינים חופשה למקסיקו, רוצים לטוס לפריז, תשנו את הלוקיישן שלכם ותוכלו למצוא את אותו הדבר במחירים זולים יותר. אין לכם כבר מה לראות בנטפליקס, באמזון פריים, בביולו, שמולו, תשנו למדינה אחרת, תיכנסו למשתמש ותקבלו תכנים חדשים ושונים שהם לא מציגים לישראלים. קונים אונליין, שנו למדינה אחרת ואולי תגלו שהפריטים שלכם עולים שם פחות. יש 100 מדינות לבחירה, אז תוכלו להשוות מחירים לבד. לסייבר גוסט יש מעל ל38 מיליון יוזרים, והוא מומלץ על ידי אתרי הטכנולוגיה הגדולים בעולם. ומנוי אחד עובד על 7 מכשירים במקביל. תלחצו על הלינק בתיאור למטה ותקבלו מחיר הצגה. $2 זה כולה 8 שקלים בחודש, פלוס 45 ימים לבחון את המוצר. ולפני שאתם הולכים, אולי תראו עוד סרטון. שמתי לכם פה, או פה, או פה.